היסוד הראשון זה התבוננות בסדר העבודה שלנו, והכוונה העבודה של האדם היהודי בעולם. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל ימלוא. כשאנחנו מתבוננים בתפקיד שלנו, בעבודה שלנו, בפשטות, זה התורה והמצוות. ובדעה שזה נכון. אבל יש הסתכלות קצת יותר פנימית, כי הזוהר הקדוש אומר שכל המצוות, הזוהר קורא למצוות עצות. תרי"ג עיתין, עיתין בארמית זה עצות. הכל זה עצות. עצות כדי להביא אותנו אל התכלית. זאת אומרת שהלימוד שאנחנו לומדים והמצוות שאנחנו מקיימים זה עדיין לא התכלית. זה הכלי והדרך היחידה להביא אותנו לתכלית. מהי התכלית? כתוב את זה, זה פסוק בפרשת תרומה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לא בתוכו, בתוכם. מכאן הראשונים כבר מביאים את היסוד הזה, שלמעשה כל יהודי הוא בית מקדש. וכל, אנחנו בעצמנו צריכים להיות המקום שהשכינה שורה בו. התורה והמצוות ובית המקדש, ובעזרת השם הצדיק האמת ומשיח צדקנו, הם הדרכים להפוך כל יהודי לבית מקדש. וזה נקרא השראת השכינה. שתי הבחינות העיקריות, לא רק, אבל שתי הבחינות העיקריות שהשכינה, להסביר מה זה נקרא השראת השכינה בתוכנו, זה כדי להוריד את זה קצת ליותר הלכה למעשה, הבנה מעשית, כי זה מושג מאוד מופשט, מאוד כללי, השראת השכינה בתוכנו. אז זה להסתכל מהבחינה הזאת שבאדם, בנו יש שני כלים לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. ושני כלים עיקריים, יש יותר אבל שני כלים עיקריים. שזה מוח ולב. המחשבות שלנו והרגשות והרצונות שבלב, למעשה זה המקומות, זה הבית מקדש שהקדוש ברוך הוא משרה את השכינה, את שכינתו בתוכנו. מה זה אומר הלכה למעשה? מוח, שהמחשבות שלנו יהיו מחשבות של קדושה, שיותר נחשוב בתורה, באמונה, בדעת, בהתחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה הראשונה של השראת השכינה בתוכנו. זה לחשוב מחשבות קדושות. הבחינה השנייה שבה אולי עיקר עבודתנו, זה העניין של הלב, זה להרגיש בלב את החיבור ואת הקשר לקדוש ברוך הוא, וזה נקרא שלמות השראת השכינה. לעשה עיקר הבית מקדש שבתוכנו זה הלב. אי אפשר להגיע לתיקון הלב בלי תיקון המוח, כי המוח הוא המכוון ומדריך את הלב. אבל השלמות, השראת השכינה בתוכנו זה הלב. ומה זה אומר עוד יותר הלכה למעשה? יש שתי מידות עיקריות, אהבה ויראה. הם שורשים כל הרגשות. שהאהבה והיראה תהיה אהבת השם ויראת השם. יש בזה פירוט, אבל זה בכללות, זה העיקר. לכן, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, זה למעשה, התורה אומרת לנו, תתקנו את המוח ואת הלב. את המוח זה על ידי לימוד התורה והמצוות כמובן, זה עוזר, והעיקר זה עבודת הלב, שזה ההתקרבות לצדיק, זה עבודת התפילה, וכל זה, כל ההתקרבות לצדיק וכל עבודת התפילה, שזה עיקר תיקון הלב, לכן חז"ל אומרים, ועבדתם את השם אלוקכם בכל לבבכם, איזוהי עבודה שבלב, הכוונה איזוהי עבודה שהיא תיקון הלב, זוהי תפילה. לכן התפילה זה כוח גדול מאוד בתיקון הלב, ועיקר תיקון הלב זה להעלות את האהבות ואת היראות הנפולות. אנחנו אוהבים את העולם הזה, אנחנו מפחדים מהעולם הזה, לתקן את זה, שנאהב את הקדוש ברוך הוא, את התורה ואת עם ישראל, זה אהבה מתוקנת, והיראה זה יראת השם ויראת החכמים, כמו שהגמרא דורשת, רבי עקיבא דרש. ויראת את השם אלוקיך, את לרבות צדיקים ותלמידי חכמים.